עכשיו הכל חוץ מאפל וסמסונג. שני מכשירים סלולריים חדשים בשוק, מייזו הסינית שמשיקה היום את פרו 6, וממש במקביל יוצא HTC 10 הטיואני. בואו נעשה קצת סדר בהדגמים החדשים ובמחירים. שי מזרחי מצטרף אלינו, שלום. יאללה, טוב. אז קודם כל תכניס אותנו לעניין הזה של המייזו פרו 6. נדמה לי שראיתי שם מצלמה עם 21 מגה פיקסל. נכון, קודם כל, אתה זוכר ששוחחנו שבוע שעבר ויצא מכשיר הוואוי בלונדון. עוד שבילית בלונדון, אנחנו, כן. אנחנו בדיוק בחודש של מלא מכשירים. מייזו יצרנית שלא כולם מכירים אותה, אני מניח שגם הצופים עכשיו בבית לא בטוח יודעים במה מדובר. אז היא אחת היצרניות המרכזיות בשוק הסיני, משיקה דמוי אייפון, מכשיר שהוא דומה מאוד לאייפון מתכתי, עם מצלמה, כמו שציינת, של 21 מגה פיקסל. שזה מטורף. שזה מטורף, היא מתעדרת פה ביכולות צילום ממש גדולות. כל זה, יש את המעטפת של המעבד שלה, שבעצם יש לנו פה 10 ליבות, זה מספר הליבות הגבוה ביותר שהיה בשוק הסמארטפונים. כן, בואו נעבור שנייה ל-HTC, HTC 10, מה אנחנו יודעים עליו? HTC, ברנד מאוד מוכר, יצרנית מוכרת, היא טיפה גוססת כאן בשוק הישראלי, אבל שוב, מדובר פה במכשיר דגל, מכשיר פרימיום, שלחובבי המדיה, אלו שאוהבים לשמוע מוזיקה באיכות גבוהה ולצלם באיכות גבוהה, ייהנו ממנו מאוד. יש לנו פה רמקולים שלא יביישו אף יצרנית אחרת, מיוחדים מאוד. שימושי מאוד. בואו נראה את ההשוואה שערכנו בין שני המכשירים. בואו נתחיל לראות את ההשוואה. אז על המצלמה כבר דיברנו, כמובן 12 מגה פיקסל ב-HTC ו-21 מגה במייזו, אני עוד לא ראיתי איך זה נראה. זיכרון זהה. נכון, הזיכרון זה, מייזו תגיע לישראל עם דגם ה-64 בהתחלה, המחיר שלו יהיה 2,400 שקלים בערך, כאשר בהמשך היא מתכוונת להביא גם את גרסת ה-32 ג'יגאבייט, ששם המחיר יהיה מאוד אטרקטיבי של 2,000 שקלים, בעצם כאן היא נותנת את הפייט המרכזי, ה-HTC 2,700 שקלים בחול, כן. כפי שאתה יודע, מכס, מה, וכל המיסים, זה יתאפס ל-3,500 די בקלות. ואז בסופו של דבר המחירים לא כל כך שונים מהמכשירים המובילים בשוק. נכון, ה-HTC לא ממש שונה, אבל המייזו, יש לנו פה חלופה של מכשיר ברמה גבוהה, של 2,400 שקלים, בהחלט יש על מה לחשוב, ואפילו כן. יהיה קשה להחליט. תגיד, לסיום שי, אנחנו רואים הרבה מאוד השקות, כמו שאמרת בימים האחרונים, גם LG וסמסונג. נכון. הצלחתי להתבלבל. גם אני מתבלבל, אני מחזיק פה אפילו את ה-LG ובודק אותו בימים אלו, ועדיין לא מגיע לתשובה החלוטה, מי מהם עדיף ומי יותר טוב, אבל בהחלט יש לנו פה חגיגת סלולר כן. גדולה מאוד של מכשירי הפרימיום ומכשירי הביניים. עכשיו רק שהורידו את המחירים, שי מזרחי, תודה רבה לך. תודה רבה, לילה טוב.